אנחנו חיים בתקופה מרתקת ומורכבת. זה מחייב מנהלים ויזמים להוביל שינוי, לממש הזדמנויות, לחמוק מסיכונים. בתוכניות ה-MBA של אוניברסיטת רייכמן, אנחנו מכשירים את מנהיגי העתיד להיות מצוינים, מקוריים וחדשניים. התחלתי לעבוד במובילאיי, היום אני מוביל את האסטרטגיה העסקית בחטיבת הדאטה. אני חושב שמה שלמדתי פה בתואר אפשר לי להביא משהו מאוד מאוד ייחודי לתפקיד הזה שלא היה קיים קודם. הקמתי את שוק האיכרים הראשון בארץ. חשבתי שאני באה ל-MBA בשביל לקבל את הארגז כלים הסטנדרטי, אבל האמת היא שקיבלתי הרבה הרבה יותר מהארגז כלים. התוכנית נתנה לי את הכלים ואת הראייה הרחבה של איך לנהל מוצרים בעולם הביג דאטה ו-AI. במהלך התואר התחלתי לעבוד בבוקינג.קום כמנהלת קבוצת המוצר בארץ. יש לנו פרויקטים משותפים עם בתי הספר לעניין עסקים הטובים בעולם. וורטון, קולומביה, אינסיה, דיוק, NYU. אנחנו מאמינים שאנחנו צריכים להמציא את עצמנו כל יום מחדש. כל תוכנית הלימודים שלנו בנויה לפי התפיסה הזאת.